שלום, קוראים לי שירה פלד. אני גרה בבן יהודה, אני בת 21. השתחררתי לפני חצי שנה מהצבא, ובצבא הייתי מפקדת וסמלת בחוות השומר. חוות השומר זה בסיס טירונות של נערי מקם, שזה בעצם נערים שהם בסיכון, שמגיעים ממקומות נחשלים. והמטרה של הטירונות שם זה בעצם להעביר אותם תהליך ולהכניס אותם לצבא בצורה הטובה ביותר. ובאמת להצליח לעזור להם להשתקם, לעזור להם להתקדם, להצליח לעשות צבא כמו שצריך, כמו כל בן אדם אחר. בתפקיד שלי בצבא היו לי הרבה רגעים משמעותיים, אבל יש לי סיפור אחד של חייל שהייתי מאוד מאוד מחוברת אליו, שהוא תמיד יישאר איתי בזיכרון בכל מקום שאני אהיה וכל דבר שאני אעשה. זה התחיל כשהייתי מפקדת. הוא היה בצוות שלי, חייל מאוד רעשן, היה לי צוות של 12 חיילים, 11 מהם רצים, עושים הכל כמו שצריך, והוא היה מאוד מאוד בעייתי. לא ידעתי איך אני מגיעה אליו, לא ידעתי איך אני יוצרת איתו קשר, ופשוט כל הזמן ניסיתי מאוד לעזור לו כן לעבור את הטירונות, וידעתי שזה יעזור לו, אבל הוא כל הזמן היה לו מאוד קשה המסגרת, תמיד היה הולך, בורח לחדר, הולך הביתה, מוותר לעצמו הרבה פעמים. הסיפור שלו בעיקרון זה שהוא מגיל 14 לבד. הוא לא בקשר עם ההורים שלו, בגלל מבחינה דתית. היה שם איזשהו מריבה והוא החליט שהוא עוזב את הבית, וזה אומר שמגיל 14 הוא בעצם בלי אף סמכות עליו, בלי הורים, בלי מורים, לא הלך לבית ספר, הסתובב ברחובות, השיא כסף, פשוט כל פעם השיא כסף איכשהו, וככה הוא חי ברחוב, עד שהוא באמת הגיע לצבא והחליט שהוא רוצה לנסות להתגייס ולעשות שינוי. אז עברנו הרבה קשיים בתחילת הטירונות, והגיע השלב שאמרו לי, אוקיי, שירה, הוא לא מתפקד. עכשיו בחווה, חייל שלא מתפקד נכנס לכלא הצבאי, לתקופה של 10 ימים, זה מין עונש כזה, ואז הוא חוזר ואומרו לו שהוא יכול לנסות להשתפר. אמרו לי, שירה, צריכה להכניס אותו לכלא. עכשיו אני ידעתי שהוא יהיה לו מאוד קשה, קודם כל לחזור, להסתגל חזרה, לחזור חזרה ללימודים של הצבא, של הטירונות, לחזור לחברים, ידעתי שיהיה לו מאוד קשה לקבל את זה. ובנוסף לכך הוא דאג כל הזמן להגיד לי, את תעשי, אבא שלי תמיד היה אומר לי, שאני אהיה בכלא בסוף. למה? כי אבא שלו היה בכלא, והוא אמר, אבא שלי אומר לי תמיד, אתה תהיה בכלא כמוני. זה הסוף שלך, לא יוצא ממך שום דבר, זה מה שתהיה. והוא אמר לי, את תהיה אחראית לזה. תכניסי אותי באמת לכלא ותעשי מה שהצבא רוצה לעשות ולא תחשבי. ובסוף אני אמצא את עצמי בכלא, ומה שאבא שלי אמר יהיה נכון. ואני, היה לי מאוד קשה עם זה. ניסיתי לדבר עם גורמים גבוהים ממני, לבקש אולי לתת לו איזשהו עונש אחר, לראות, כי הרגשתי שזו הולכת להיות לו ממש טראומה, ולא נתנו לי, לא הסכימו לי, אמרו לי זה הצבא, הוא רוצה להיות חייב בצבא, הוא צריך להיות חייב בצבא כמו כולם, העונש שלו אמור להיות עונש כמו של כולם, ואין סיבה שהוא יקבל איזה שהם מותרות או איזה שהם תנאים מיוחדים. כשהלכנו, הוא הלך לכלא, זה היה כבר שבוע חמישי של הטירונות. היה שבוע עם הצוות שהתגבש, שהמשיך ללמוד, שהמשיך להתקדם, שהמשיך ללכת אל המטרה בעצם לסיים את הטירונות בצורה הטובה ביותר. ואז הוא חזר. אני הייתי בשיעור עם חיילים, עם שאר הצוות בעצם, ומגיעה אליי פתאום לכיתה המפקדת המחלקתית, ואומרת לי, שירה, את חייבת ללכת לנועם, את היחידה שיכולה לדבר איתו, הוא במצב מאוד מאוד קשה, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתו, הוא לא מקשיב לאף אחד, הוא לא רוצה לחזור לשיעור, תלכי לה ואני על הצוות שלך, תלכי. אמרתי, טוב, הלכתי כמה שיותר מהר, אמרתי, לא ידעתי מה קורה, אמרו לי שהוא לא מדבר, שהוא בחדר, שהוא לא מוכן לענות, לא מוכן לזוז, לא שום דבר. ואני מגיעה ורואה את נועם, שוכב במיטה, פשוט בשקט מוחלט, מכונס בתוך עצמו, לא מוכן לדבר, לא מוכן להרים אליי את המבט, לא מוכן להקשיב, פשוט בדיכאון מאוד מאוד עמוק. מה שלא היה אופייני לו בכלל, כי הוא היה מאוד רעשן, והיה מאוד קופצני, והולך ובא, ותמיד היה עושה לי כל כך הרבה בלגן בצוות, וכל כך הרבה
רעש, שפתאום לראות אותו במצב הזה זה היה מוזר מאוד. וניסיתי לדבר אליו, והוא לא היה מוכן לצאת מהמיטה. והוא רק האשים אותי שהכל בגללי, ושאני אשמה, ושהרסתי לו את החיים, ושאני וכמה אני לא בסדר, ואני בכלל לא עוזרת לו, אני רק מקשה עליו, ובגללי הוא לא יעשה צבא, ובגללי הוא הולך בדרך של אבא שלו, ולי היה נורא קשה עם זה. היה לי נורא קשה עם זה, כי גם הייתי צריכה בעצם לעזור לו, וגם באיזשהו מקום אני נורא קשה לי לספוג ולשמוע את הדברים האלה אחרי שאני כל כך משקיעה, ואחרי שאני כל כך מנסה לעזור וכן לעזור לו לעשות צבא כמו שצריך. וזהו, ואז אחרי הרבה זמן של שכנועים, הוא הסכים לבוא לשבת איתי בדשא. הלכנו, ישבנו בדשא. לדעתי זה היה בין 3 ל-4 שעות שישבנו ודיברנו. וידעתי שאני חייבת להקדיש לו את הזמן הזה, כי כרגע אין אף אחד בעולם שנמצא איתו, שחווה איתו את הדיכאון שלו, ושמישהו צריך להיות איתו ולעזור לו עד הסוף ולהיות רק איתו, ושכרגע כל הצוות יכול לחכות לי ולהיות עם מפקדת אחרת, ושאני אהיה איתו והקדיש לו את תשומת לב. וזהו, ואז ישבנו ככה ודיברנו וניתחנו את הדברים, ושאלתי אותו מה היה שם ואם עשו לו משהו. ומה הוא מרגיש, ולמה הוא לא כתב לי, הבאתי לו מחברת לפני שהוא נסע, וביקשתי ממנו לכתוב לי כל הזמן מה הוא מרגיש שם, ולמה הוא לא כתב לי, ומה התחושות שלו, ואז דיברנו על איך אפשר לצאת מזה, ואיך אפשר להשתפר, ואיך אפשר להתקדם, ושזה לא סוף העולם. ומאז היום הזה, בשיחה הזאת, נוצר בינינו איזשהו חיבור. נוצר בינינו איזשהו קשר מאוד קרוב. והוא המשיך איתי בטירונות, והוא היה מוכן לנסות, והוא באמת הקשיב וקיבל את זה שרק אם הוא ינסה וישתדל אז הוא יצליח. ולצערי הוא לא הצליח לצמצם את הפער, אז הוא לא סיים את הטירונות איתי. שזה גם, זה היה נורא קשה להודיע לו, כי כאילו שלחתי אותו לכלא, ופתאום מה, אני לא מסיים טירונות איתך, אז למה את סתם מציעה לי שאני יכול, שאם אני רוצה אני יכול? הוא בסופו של דבר הסברתי לו כמה פעמים שאין מה לעשות, שהוא לא מצליח לצמצם את הפער שהוא לא היה, ושבטירונות הבאה, ושכל מה שאמרתי לו זה נכון, ושהוא פשוט צריך לעשות את זה בטירונות הבאה שלו. הוא עשה טירונות אחרי זה, עוד פעם, מההתחלה, את כל התהליך, הכל מההתחלה, אצל חברה שלי, אצל מפקדת אחרת. כי כל הזמן הייתה התלבטות אם זה יהיה אצלי או אצלה, והוחלט שהוא צריך להתנתק ממני ושצריך להתחיל דרך חדשה. וכל הזמן במהלך הטירונות שלה הייתי עושה איתה שיחות, והייתי אומרת לו קדימה, נועם, אתה זוכר מה שדיברנו, אתה זוכר מה שזה? כל הזמן עשיתי לעודד אותו, ומצד שני גם הייתה לו מפקד והיה אסור לי להתקרב אליו. וזהו, ואז שמעתי שהוא לא סיים את הטירונות השנייה שלו. וידעתי שאם הוא לא מסיים טירונות והוא לא עושה צבא, הוא פשוט, אני רואה את הסוף שלו כבר בהמשך בזה שהוא ברחוב, בזה שהוא אין מי שידאג לו בבית ואין מי שיקדם אותו ואין מי שיעזור לו לחשוב בצורה מקדמת וטובה כדי שהוא יגיע למקום גבוה. ואמרתי, אני חייבת להילחם על זה. הלכנו אני והמפקדת שלו, עלינו למבס, למפקד הבסיס. אמרנו לו, אתה חייב להשאיר את נועם, סיפרנו לו את כל הסיפור. מין דרשנו שהוא ישאיר אותו ושהוא לא מכיר אותו, אבל אנחנו כן מכיר אותו והוא רוצה מאוד והוא יכול. ואז המבס אמר לנו שהוא מחליט ושאני לא נתערב בזה, ושאם חייל לא עובר פעמיים טירונות, אז כנראה שיש פה בעיה והוא לא יכול לעשות צבא. ואנחנו צבא ולא מרכז שיקומי. יצאנו בהרגשה מאוד רעה, ואז המבס החליט שהוא לא נותן לו טירונות שלישית. הוא שלח אותו בעצם לבית החייל, הוא אז ישן בבית החייל, ואמר לו שאם הוא רוצה הוא יכול לערער על המכתב. אני כל הזמן מאוד התקשרתי אליו, כל הזמן קידמתי את זה שקדימה, תכתוב מכתב, תגיד לו, תגיד למבס שאתה יכול לעשות צבא, תגיד למבס שאתה מסוגל, כל הזמן ניסיתי לעזור לו מהצד, ומצד שני אמרתי, אני לא כותבת לו את המכתב, כי זה אמור להיות רצון שלו, וזה אמור להיות ההצלחות שלו, ואם הוא יעשה את זה, זה באמת גם יצליח אחרי זה בטירונות. ואז נועם פנה, הוא הגיע לבית החייל, המזכירה של הרמטכ"ל, והוא ראה אותה, והוא החליט שהוא נותן לה את המכתב, ולא למבס. הוא שלח מכתב ואמר, תמסרי את זה לרמטכ"ל. ובעצם מה שהיה כתוב במכתב זה שהוא רוצה להמשיך לעשות צבא, ושהוא רוצה להיות כמו כולם, ובעצם לא נותנים לו.
ושהוא בחוות השומר, ואת כל הסיפור שלו. ואז הוא הגיע מכתב בעצם לחווה, התקבל אישור בעצם שנועם ממשיך לעוד טירונות, נתנו לו עוד פעם אופציה לעוד טירונות בחוות השומר, טירונות מקוצרת, ואני כמובן איתו כל הזמן בקשר, כל הזמן מנסה לעזור לו, מנסה להגיד לו שהוא מסוגל, להגיד לו שהוא יכול, שיתאמץ עוד קצת, שיעשה עוד קצת, ואת הטירונות השלישית הוא סיים. אני לא אשכח את זה בטקס שלו, המזכירה של הרמטכ"ל הגיעה. וכולנו היינו שם ובכינו, כי זה חייל שהיה איתנו חצי שנה בחווה. בערך מהזמן שאני הגעתי לחווה, הוא גם היה בחווה, ובעצם עברנו איזשהו תהליך ביחד, והיינו מאוד מאוד קרובים. ומחייל שזה נראה שהוא לא היה יכול לעשות כלום, והוא לא היה יכול להתקדם, כי לא היה לו שום יכולות בסיסיות, סתם סבלנות, הדברים הכי בסיסיים שיש לבן אדם, לא היו לו, כי לא היה מי שילמד אותו ולא היה מי שיעזור לו בזה. והוא בסוף הצליח ועשה את זה כנגד כל הסיכויים, והגיע למקום שהוא רצה. ומאז, מאותו טקס סיום שהוא הלך ושובץ ביחידה שהוא רצה ובמקום שהוא רצה, הוא כל הזמן היה בא לבקר אותי בחווה, וכל הזמן היה אומר שבזכות הקשר שלנו הוא הצליח, והוא הצליח להתמודד עם זה. ועד היום אנחנו בקשר, אני מתקשרת אליו בחגים, לשאול מה שלמה. כשהייתי בבסיס אז הוא תמיד היה בא לבקר אותי, פתאום היה רואה אותי כסמלת ואומר לי שהוא רוצה לדבר איתי רגע בצד, ורק מספר על איזה חוויות טובות הוא עובר וכמה טוב לו בצבא. וזהו, זה חייל שאני לא אשכח. אני מרגישה שנעשה פה באמת חסד איתו, שהוא פשוט הגיע למקום באמת הבלתי אפשרי, בכוחות עצמו.